Menjelmége elővás adó. Itt van. זה לא. לא זה? jó, menjél még egyet. כן, אבל רואים את הצורה של הבית. עוד מעט אנחנו, באחד הפניות בצד ימין זה הבית שלנו שאנחנו מדברים עליו, איפה שגדלה כל המשפחה. הבית הזה היה מורכב, זה קרוב למרכז היישוב, הכפר, ויש שם בצד אחד זה הבית של אבא שלי, ובצד שני זה היה והבית השני זה הבית של אמא שלי, שגם כן זה סיפור שלם. תתן לנו להיכנס. הבית של... לא. פה בצד שמאל יש פה איזה מקום שהוא בגודל של הדירה שלנו. זה היה הלשכה של אמא שלי, זה היה הדירה שלה. פה החלונות האלה. איפה אתה נולדת? אני נולדתי בבית הצהוב. עכשיו, כל הבית הזה היה שלהם, ועכשיו הסיפור היה שתבואה שהיו קונים מכל החקלאים או מהשדות ושמים אותם פה במחסן. הבית ממול זה היה מחסן. עכשיו, הבית הזה היה בתור חורבה עד הרבה מאוד שנים, עד לפני 3 שנים, כי לא ידעו למי הוא שייך ולא ידעו מה עושים איתו. כי אנחנו עזבנו והכל היה על תקן יציאת מצרים. ואבא שלי שהיה פה פעם עוד בתקופה מיד אחרי הקומוניסטים, אז גם... דבר, שנשמע, שנקליט. כן, שכולם יגיעו. יאללה, בוא. זה הבית קברות היהודי של ניידלק. עוד מעט אנחנו נעבור בין הקברים ונחפש את הקבר של הסבא. שטר עיניים. כתוב פה למטה, מי שרואה טוב, שטר עיניים. איפה אתה רואה שטר עיניים פה? שמה. וזה מה זה? זה סתם. לא, חפשי, אולי... זה לא שייך, זה סתם אחד שבא לפה פתאום בלי שקראו. אני בטוחה שגם גרמניה הבא ועשתה להם מצבה חדשה. נכון, זה המשפחה שלנו. זה ישן, נכון. איך זה עומד? איזה שנה אתה אמרת שזה? יש פה גם כמה אנשים. איזה שנה שמי הכתוב שאתה? 1875, נולד. מה זה, משה? בראון, מיכאל. זה לא שלנו, זה לא שלנו. יחיאל התימני. וזה נשאר הם לא זורקים כלום, חבריה. אז מה עושים פה העם? זה נקרא צויקה. זה צויקה. צויקה, מוישה. אתם רוצים לראות את הבית? לא. יאללה, בוא. לא נורא, ניתן לנו. הנה, זהו. No, doneki. Je to zase voda ništa je osta. Da, jajno ma, lasa. Mulțumesc. Foarte bune. Vedem. To je frumos interes. הצגות גם. אבל תביני, תחשוב במושגים שזה היה בדירות של מישהו. בית קטן, כן, זה ה... אז ראיתם, הבנתם? לי יש רק טענה אחת, זה לא לטעמי הריצוף. קבורה של כנסייה. זה כנסייה. אה? זה כנסייה. מה אתה אמרת? בית כנסת אמרת. איך? אמרת בית כנסת. אבל זה... איפה יש פה כנסייה? זה מבחינת המבנה, מבחינת הארכיטקטורה, מבחינת הכל, זה כנסייה. כן? זה הישן? איפה הישן? ריקי, זה הישן? יוני.
לא זה? שהיום מעניין מגד. עוד מעט אנחנו באחד הפניות בצד ימין, זה הבית שגדלה כל המשפחה. הבית הזה היה מורכב ויש שם בצד אחד והבית השני זה הבית של אמא שלי. הבית של אמא שלי זה היה הדירה שלה, פה החלונות האלה. עכשיו, כל הבית הזה היה שלהם. כל הבית הזה היה שלהם, החקלאים או מהשדות, ושמים אותם פה במחסן. הבית הזה היה בתור חורבה עד הרבה מאוד שנים, עד לפני 3 שנים. אבא שלי שהיה פה פעם, עוד בתקופה מיד אחרי הקומוניסטים. חכה, שכולם יגיעו. יאללה, בואו. עוד מעט אנחנו נעבור בין שתי עיניים. כתוב פה למטה, מי שרואה טוב, שתי עיניים. איפה אתה רואה שתי עיניים פה? זה לא שייך, זה סתם אחד שבא לפה פתאום בלי שקר. בצבא חדשה. נכון, זה המשפחה שלנו. 1875 נולד. בראון, זה לא שלנו, זה לא שלנו. יחיאל, יש לו בכל כאן. תביא. הם לא זורקים כלום, חבריה. זה נקרא צויקה. זה נקרא צויקה. לא. יאינו מה, לעשות. פוארטה בונה. אבל תביני. לא ידעו בדיוק מה. אז ראיתם, הבנתם? כנסייה. מה אתה רוצה בבית כנסת אמרת? איפה יש פה כנסייה? זה הישן? איפה הישן? ריקי, זה הישן. רגע! Thank you again, Benjamin. אבל המקום הזה הוא לא נקודה המרכזית הגיאוגרפית של המדינה. כשנכנסים ככה אתם צריכים לתאר את המצב, אוקיי? אנשים גרים אותנו למעשה כקונסול שוויצרי, אבל נותן... זה המקסימום שאפשר. אנחנו רואים את גשר השרשרות בצד ימין. זו העיירה שגרנו ביום, כמו בקולנוע. הנה, תראו אפילו. מה, באמת, ברצינות, נו. אחרי שאני אגמור לראות, אז אני... ברסלב. זה המלון שלנו פה בבוקר. יכולים לראות פה את השוק במריחת הפרחים. כן.